יוניסף, סוכנות האום לילדים, מובילה קמפיין לצרף את צה"ל לרשימה השחורה של האום בנושא הפרת זכויות ילדים. תכף ננסה להבין מה זה אומר. נעשה את זה בעזרתו של איתי ראובני, הוא ראש דסק ישראל בארגון NGO מוניטור. איתי, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב, אפוכה. בוא נאמר קודם כל כמה מילים על יוניסף. יוניסף היא סוכנות אום, כמו עוד שורה של סוכניות אום, כמו שיש אונסקו שכולנו מכירים, או אונרה, או סוכנות האום לנשים, או לסביבה, או לכל דבר אחר. יש סוכנות אום שאחראית על רווחתם וזכויותיהם של ילדים ברחבי העולם. היא באמת עושה המון דברים טובים, שזה נוגע לא לסכסוך הערבי-ישראלי, כן. וכשזה נוגע אלינו, פתאום אנחנו מגלים שהמון דברים לא טובים קורים, במיוחד... ועכשיו מה, אנחנו מדברים בעצם על השלוחה הפלסטינית של יוניסף בדיון שלנו? כן, יוניסף בנויה באיזושהי צורה קצת שונה מארגון קלאסי. יש יוניסף פלסטין, שכמובן מפוקחים בצורה כזאת או אחרת על ידי הישות הבינלאומית, והיא מפעילה איזושהי קבוצת ארגונים שאמורה להיות ארגונים ניטרליים, מורכבת מארגונים ניטרליים, ובעצם אנחנו מגלים שכל הארגונים הם ארגונים אנטי-ישראלים, נעים בין ארגוני BDS לארגונים שקשורים לחזית העממית, לעוד כל מיני דברים לא מובנים. אין לאף אחד את המומחיות או את היכולת לבדוק בכלל מה קורה פה עם ילדים, או אם יש הפרות של ילדים כאלה ואחרות. והתחלנו להיכנס לזה מאוד חזק. צריך לציין שהמטרה... בוא נדבר על הרשימה הזאת שאנחנו רואים, וננסה להבין בעצם מה חלקם של יוניסף, וזה רק חלק כמובן מהארגונים שאנחנו רואים כאן. לרשימה הזאת, לדאיש עיראק, לטליבן, שבאב, צבא, אנחנו צוחקים, אבל לרשימה הזאת רוצים להוסיף את צהל שלנו, כן. בדיוק, כל שנה יש איזשהו ניסיון, אתה יודע, האום זה מקום מלא ציניות, כל שנה יש איזשהו ניסיון להשוות את ישראל לאותם ארגונים, אנחנו זיהינו שהשנה יש ניסיון קצת יותר רציני, קצת יותר כסף, כשאני אומר קצת יותר כסף, זה עוד כמה מיליונים עודף שמזרימים, ובאמת היה פה איזה פוש רציני לבוא ולהגיד, ישראל מתעללת בילדים, ישראל מתעללת בילדים פלסטינים עצורים, בואו נכניס אותה לאותה רשימה. אירוני שאין שום התייחסות לפלסטינים בשום מקרה שהוא, הם הלכו חקרו את דאש ואת כל הארגונים שהצגת, אבל הם טוענים שאין להם את היכולת לחקור ניצול ילדים על ידי הפלסטינים. כשהמטרה היא בסופו של דבר חלק מאותה טקטיקה מוכרת, ראינו את זה בלא מעט ארגונים בינלאומיים בעולם, פשוט להביך את ישראל כמה שיותר. בדיוק, המטרה בסוף זה סנקציות. מי שנמצא ברשימה, זה רשימה של מזכ"ל האום, זה לא סתם, זה נספח לרשימה של מזכ"ל האום. מי שיקלל ברשימה, יהיו עליו סנקציות. אני לא חושב שזה יגיע לזה, אבל עצם הניסיון הוא כבר איזשהו מהלך בשביל הדלגיטימציה נגד ישראל. עכשיו, מרגע שאתם חושפים את הדבר הזה, מה, התהליך הזה נעצר? איפה זה עומד כרגע? תראה, השנה הם לא הצליחו, אבל היה פוש מאוד רציני. אני חייב להגיד שבחודשים האחרונים, הדוח הזה קיים אצלנו כבר כמה זמן, אנחנו נפגשנו עם נציגי יוניסף, גם יוניסף פלסטין, גם בארצות הברית, ניו יורק, וניסינו להציג להם את המצב. נפגשנו גם עם הממשלות המממנות, שמימנו את אותו פרויקט פה, ברשות הפלסטינית. אני חייב להגיד שהמנעד נע בין לא היה להם מושג למאיפה הכסף מגיע, או לאן הוא מגיע, ועד לא אכפת לנו שהכסף מגיע לשם, ואז החלטנו להוציא את זה בפומבי. איתי ראובני, ראש דסק ישראל ב-NGO מוניטור, תמשיכו עם העבודה הברוכה שלכם, ותודה רבה לך שבאת אלינו.